כל פינה ועבר משפטים שלמים צצים, ולפתע פתאום כל הצורות נהפכות לאותיות. ובשורות ארוכות המילים מסתדרות להיות משפטים של מילים ימיות. בתים יפים, חצרים גדולים, רחובות, ציפורים, אילנות יפה. עיר נהדרת, עירית תל אביב, מלבבת ומזהבת לקראת האביב. וכל דבר רוצים לכתוב, וכל דבר רוצים לקרוא פשוט. והכל נעשה מוכר וקרוב, ואף פעם לא משעמם. כולנו למדנו לקרוא ולכתוב כשהיינו בכיתה א'. יש מי ששנים רבות עברו מאז, ויש מי שסיים לפני 2-3. אנחנו השנה בכיתה א' ולמדנו לקרוא ולכתוב, ורוצים אנחנו לספר לכם איזה עולם התגלה בפנינו כשסיימנו ללמוד לקרוא ולכתוב. עכשיו שאני יודע לכתוב ולקרוא, אני מרגיש טוב יותר, ואני כותב הרבה סיפורים, ואני יודע לקרוא כל שלט שאני רואה, ואני שמח. כשיודעים לקרוא ולכתוב, אז יודעים לקרוא ספרים ועיתונים, ויכולים לכתוב מכתבים למשפחה. כשאני למדתי לקרוא ולכתוב, אני הרגשתי שאני יודעת לקרוא סיפורים ושאני יכולה כבר לכתוב סיפורים. כשיודעים לקרוא ולכתוב, אפשר לכתוב סיפורים של ילדים ומבוגרים, ואפשר לקרוא כתבות כדי לדעת הרבה דברים. כשאני יודעת לקרוא, אני יכולה לקרוא סיפורים לבד בלי